מה נשמע חברים? כאן דה קראפט ודניאל אופיר קראפט, ואנחנו בפרק של מיינד קרקייל. מה קורה שחר? הכל טוב. אז היום כן אנחנו מתחילים את האבא קייבינג, את הטורניר של המיינינג. אני אקריא קצת את החוקים שנדע לפני זה ואז נתחיל. מוקצבת לנו רבע שעה למצוא כמה שיותר אמרלד, דיימונדס, גולד, לפיז, רדסטון, ניים טאגס, הורס ארמור, גולדן אפלס וכל הדברים האלה שמקבלים מהדאנג'ינים. החוקים, רק סילק טאץ', אתה משתמש רק בסילק טאץ', יש לנו 15 דקות, האינבנטור שלנו ריק מדברים אחרים, סורי, ריק מכאילו מיינינג אחרים שלא יתבלבל לנו בתוצאה. את האורז אנחנו נשים בצ'סטים בסוף, אתם תראו. אם מישהו מאיתנו מת, הוא הפסיד, טכנית, אוקיי? בלי פורצ'ן. אז אמרלד ייתנו 7 נקודות, דיימונדס 5, גולד 3, לפיז 1, רדסטון 1, ניים טאגס וכל הדברים מהדאנג'ינים ומ... נו, איך קוראים לזה? מיינינג. נו, לא, מכרה, נו, מכרות. זה 10 נקודות, כל הדברים הנדירים כאילו. כן. זהו, אז בהצלחה, רבע שעה לסטופר קודם. אנחנו לא ראינו את המערה, שחר מצא אותה במקרה, הוא רק חפר למטה, נכון? איך זה היה שחר? זה היה בדיוק פה. כאן פשוט ירדת למטה? כן. סבבה. אז אתה יכול להקציב לעצמך גם שעון בטלפון או משהו, שתדע מתי נגמר. אוקיי, אני, יש לי שעון לידי. טוב, בהצלחה, 3, 2, 1, סע. סע. התחלנו, אנחנו נדבר. אוקיי. כללי על החיים, שתי קריפרים להתחלה, מצוין. תגיד לי מתי כאילו נגמר הזמן. אין בעיה, אני אתן, אתה תדע מתי. אוקיי. שים לב, איירון וקול לא מתקבלים. איירון לא מתקבל. מה הגובה שלנו? אוקיי. מותר לעשות סטריט מיינינג רק באזור של טאנלס, ואם אתה שומע משהו, אתה יודע. אוקיי. מה קרה? יש דברים טובים? לא. שקרן קטן. אני? נעים. מה מצאת? טוב, אחרי זה נדע. את הדברים שאני צריך. אחרי זה נדע מה כל אחד מצא. כן. קצת מתרכז בהתחלה, לא למות גם. כן, גם אני. אז זה הכי מפחיד אותי. שאני אמות ואז אכלנו אותה. הלחץ, הלחץ, מי ינצח? בוא נשאר של לבה. תזכור רק לא לקחת בטעות עם... כן, רק סילקות ואפישינסי 2. כן. קובויבס מסריחים. אם יש כזה לבה, לבה פול, מותר להמשיך, נכון? כן, מותר להמשיך איך שאתה רוצה. אוקיי. אז מה, דה קראפט, בוא נדבר קצת. כן, איך חיים, דניאל? מצוינים. מה עם הערוץ שלך? מה אתה מעלה אצלו עליו בעיקר? סורווייבל גיימס, דברים כאלה, אתה יודע. טוב, אני רק אומר לך שאתה הולך להפסיד. בסדר? כן, אני רואה, יש פה חדשות מעולות, רק שתדע. מעולות לי, לך פחות. נראה לי מצאתי המשך למשהו. לך אולי. שלום לך. שתיים וחצי, לא, 2:48 עבר. יש עוד זמן. כן. נסה להיות כמה שפחות עם הסילק טאץ'. האמת שזה לא הסילק טאץ' שלי, זה של אלון. תשתמש, תשתמש. כן, עד הסוף, לנצל אותה.
אני גם אמרתי. הכי מבאס, זה שהולך לך טוב, אז איכשהו מישהו ימות. מישהו מאיתנו ימות. אני כל כך רואה את זה. אתה עושה לנו מזל רע. לא, אני אומר לך, זה עליי, אני עושה מזל רע לעצמי. צריך יד שלישית. אני אומר לך, חייב יד שלישית. מרוכזים, מרוכזים. זה נראה לי חור, מבוי סתום פה. גם אני. יש אבל דברים טובים, יצא משהו בינתיים. יש, יש. יש דברים טובים. לי אין משהו. חושב שאני הולך להפסיד. אין לך כלום? לא, כלום. כרגע כלום. זה דבר אחד, שתיים. גם אני, המצב שלי לא... לא מזהיר. מצב טוב, לא מזהיר. אוי ויי זמיר, אוי ויי. מה קרה? אוי ויי. אתה הולך למות? וואי, מתאים לי פודלים לאווה. יש פה כל כך הרבה, אוקיי? כל כך הרבה מובים, אני בערך נגד... אני נגד, הייתי 9 מובים בערך. אני מחפש אם יש דברים למעלה, אולי מסתתרים. אני יצאתי מהמחרשתי בעניין. אולי נזה אותה. מהרה רגילה, מהרה רגילה. כן, גם אני, גם אני. אה, באמת? עזבת את הזה? כן. אתה מנשאף. תעלת מקום טוב. מצאת לנו. סביר, סביר. לא, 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 טוב. שיקרתי על הקטע הזה ש... הכל היה שם קרול אבל... מה זה מה שאתה חושב? אני אשבע לך, באמת. אתה בטח מצאת עכשיו איזה דיימונדס יהיה. בוא, בינינו, בינינו. יש לך דיימונדס? לא, אין לי, אין לי. שקרן קטן. אה, כן, שקרן קטן. וואו, מסתכלים מהרק הזאת, היא בועה, היא נראית כמו בועה. זכור, רדסטון הולך. אל תזלזל ברדסטון. קח אותו עם סילק טאץ' ושתמש בו. קריפר. אוי ויי. טעות שלי, זה יחשב. זה יחשב לאחד אבל. מה קרה? חטפת משהו עם... אני... כן, כן, בטעות. איזה רמה, אירועים. זה טעות אחת, זה יהיה... זה יהיה עכשיו אחד. טעות שלי. בינינו זה דיימונד? לא לשקר? לא לשקר. לפיז. זה לא משנה, אתה תראה את ההפסד שלך עוד... שנייה, נעלתי את המחשים באייפון. עוד 9 דקות. עוד 9 דקות, אוקיי. More 9 minutes. To the countdown. אני כמעט מתתי, שתהיה בעניין כמעט ניצחת. נראה לי מצאתי את מכת המחץ שלי עכשיו. שום מכת מחץ, אני אומר לך שאתה מפסיד, אתה מפסיד. אני מפסיד. איירון לא, נכון? איירון לא. איירון וקול... לא. או, אני צריך לעשות... סתום. בוא לאכול, לאכול, לאכול. לא שם לב לאוכל. תאכל, תאכל. כן, אה, שבזבז לי את הזמן לחקור. איירון, איירון לא... וואו, שמעת את זה? את מה? קריפר פשוט פוצץ עליי. נראה לי, התרחקנו ממש. לא ראיתי את זה. הקפיץ לי את הביצים. אוקיי, הייתה הפרעה קלה. כן, אין בעיה. אני המשכתי. איזה מניוק. שאני עסוק. לא, זה לא משנה, כבר ראיתי את האזור לפני.
אני לא חושב שהחצי דקה. נראה לי מצאתי אזור של מכת מחץ. אתה לא תוכל לחזור מזה. בדיוק, תמיד שאתה אומר את זה, אני מוצא משהו מדהים. אה, כן. באמת, אני מוצא משהו וואו, כאילו. אולי כדי שאני אפסיק לומר את זה. תגיד את זה שנייה שוב, סתם לא בדיקה. מוצאתי מערה עם מכת מחץ. נשבר עבד. אתה תראה בסרטון, אתה מת מצחוק. כמה מובים. אתה PvP נכון? אתה ערוץ PvP בעיקר, נכון? כן. תכלס, 1-9, הדבר הכי מבאס שקרה לך בחיים. נכון. יופי. נראה לי אבל יש אפשרות לעשות, לשנות את המצב PvP לכמו שזה היה ב-1-8. אולי פלאגין כזה. לא, לא פלאגין, לדעתי יש אפשרות בסרבר פרופרטיז. לא בטוח אבל. אני חושב שיש איזה משהו. טוב, ועוד מעט 10 דקות, אנחנו כבר על 9 דקות. מה, של... מה, כן? כן, כן, כן. זה עובר מהר, מה? עובר מהר ועובר טוב. תן איזה מילה טובה על המערה שמצאתי. תשמע, אתה לא מוצא כלום. עבד? אני? מצאת איזה משהו? לא, זה כאילו לעשות נחס ואז בעצם אתה מוצא מלא דברים. לא, לא עבד, לא עבד, לא מצאת איזה. מכת המחץ מצאתי פה. כן? מכת המחץ למי? לצ'סט הגדולה, זה הכל. אם אתה תנצח את זה, אני לא יודע מה אין. אין לך מה להגיד, אה? תשמע, יש לי נחס בדברים האלה, לא אשקר לך. נלך קצת סטריט מיינינג. דווקא רדסטון יש בשפע. אתה עושה סטריט מיינינג? לא. אני במערה מוצלחת. אמרתי לך, מכת המחץ. חשבת הפתרון שלי. ככה יקראו לפרק אצלי, נשמע. אמרתי את זה כל כך הרבה פעמים. שזה חייב להיות. כן. פעם לא הבנתי למה 1-9 הוסיפו את הדבר הזה של החצים של הסטרנג'. אתה יורד על מישהו ואז הוא מביא לך סטרנג'. אה, כאילו אתה לא... כן. לא יודע למה. אין מושג. זה כל מיני תוספים כאלה, מאז שזה עבר למייקרוסופט, לא יודע. לא יודע בדיוק מה היה. נראה לי הגיע הזמן למיינד, לסטריט מיינד. כן, גם אצלך קצת מתחיל לקרטע. כן, מכת המחץ נשברת עוד מעט. 4 דקות. 4 דקות לסיום? 4 דקות, אני כבר חייב להגיד לך שהרבה זמן לא מוצא משהו חשוב. פתחתי פה ומצאתי משהו. לא, אתה לא. נשבע. עכשיו אמרתי משהו, טק, מצאתי משהו שנכנס בניקוד. כמה חבל שהאיירון לא נכנס. אני לוקח איירון סתם למיינינג. בוא נעשה את זה יותר מגניב, נציב את זה כאילו. מה? בסוף החציבה, נציב את זה כאילו. מה זה נשמע זאת אומרת? כאילו נשים את זה, לא נשים את זה בתוך הצ'סט, נשים את זה באינבנטורי, כאילו נשים את זה על הרצפה. אה, לא, אנחנו נשים את זה בשתי צ'סטים נפרדות, ונרשום את הסקור. אה, אוקיי. נשמע טוב. ואז אחרי הספירה שמים, כאילו מגלים מי מנצח, ואז שמים, אתה תראה. ואז שמים את זה כאילו בצ'סט הראשית, שמי שינצח בגמר, הוא זה שייקח הכל. אני מאחל לך בהצלחה, למרות שאתה תצטרך מאוד מאוד את ההצלחה. עוד 3 דקות. איזה גובה אני. איזה גובה אתה? אני 20. גובה 12. או, מריח את הלבא. 2.5 דקות. אני מריח את הלבא. אני מריח את הניצחון. הוא נותן לי איזה משהו מתחת לאיירון... כלום. לבא. בבקשה, בבקשה שיהיה פה משהו. לבא לא נותן את ניקוד, כן? אם חשבת לרגע. הוא מצחיק מאוד. לא, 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 אני בטוח... לא, אין פה כלום, מה זה? או, שלום לך. סקור בקטנה ככה.
או מים, אני מריח את המים. יש לנו שתי דקות. אוי ווי ווי. יש פה טורצ'ים, אתה שם את הטורצ'ים? שמתי בטח. אוקיי, זה אתה. אני חושב שתוותר כאילו על ההליכה לשם, כי המקום די חרוש. אני רואה. לטובתך. או, לא, לא מספיק. נראה לי חרוש, נראה לי זה חרוש על ידי אנשים אחרים בסדר. לא, לא, אין מצב. לא חושב שהגיעו לאלף. יכול להיות שאני לא שמתי לב. אני מצאתי פה משהו. אני לוקח איירון סתם לזה, לקטע, כאילו אני פשוט צריך איירון. אתה סתם מבזבז. אני לוקח איירון בלי קשר לתחרות, כן. אתה סתם מבזבז את הזמן. אמרתי לך שאני אנצח, מה זה משנה, אתה לא סומך עליי. עוד דקה כפרה. נראה לי כבר היי. ידעתי שאתה פה. מה פספסתי? אל תגלה, אל תגלה. בטח אמרלד. יש לך אמרלדים? יש לך? יש לי. או, שלחת פה. אזור ממש טוב. שיט, שיט, אתה חייב לעוף מפה, אתה חייב לעוף מפה. לא, לא, שלי, שלי. אתה חייב ללכת מפה. לפחות סוף המשחק לא נצטרך שעה לחפש אחד את השני. אני כבר לא מוצא כלום מלא זמן, אוף. אחי, אני פתאום נכנסתי לאזור שלך, אני מוצא פה מלא דברים. אתה מספר לי? כמה דברים, אחי, אתה באמת... אני הולך להרוג אותך, לקחת את הדברים. אוי, הוא מת, אז גם ניצחתי, והנה כל הדברים. הסקור שלי הוא 1256. 15 שניות. 15 שניות? מה שאתה מספיק לחצור, הייתי פה כבר, זהו, אני מוותר. אחי, אתה פספסת אזור ממש טוב. ארבע, שלוש, שתיים, אחת, לעצור. לא, אחי. לעצור, אתה חייב. חייב. חייב לראות, אבל אתה חייב לבוא. אני אראה בסרטון. בשנייה האחרונה, לא, תבוא לפה. אוקיי, אז אנחנו ניקח... מה? אתה לא יכול כאילו לפי ה... אני בא אליך, אני בא אליך. טוב, אז נחזור לכם את השם, נהיה עם כל הדברים. כן, נספור. זה פחד במה בדיוק. נו, יאללה. אז זה, מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד פרק של מיינקראק ILV2X3. לא מפגר, אנחנו כבר בסוף. ברוכים הבאים לסוף של מיינקראק, של אבא, קקה. דניאל עשה פה. אני מקווה. דניאל עשים מצד ימין את הדברים שלו, ודה קראפט בלוקס HDIL ישים את הדברים שלו. תתחיל לשים. תתחילו להמס את הדברים, כמובן, אם שכחתם, הניקוד הוא כזה. אמרלד שווה 7, דיימונד שווה 5, גולד 3, לאפיס 1, רדסטון 1, ניימטאג זה 10, הורס ארמור 10, גולדן אפל 10, כל השאר 10. כל הדברים שמקבלים, טוב. רגע, אני צריך מחשבון. כן. בוא נראה מי ניצח. רגע, רגע, לא, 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 אל תגיד, אל תגיד, אל תגיד. דניאל, אבל היית צריך סיל קצת שאתם... לא, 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 זה נחשב אחד, אנחנו יודעים, זה היה באמצע הסרטון. זהו, סיימת? רגע, רגע, שנייה, אני מכין, יש לי נשק. אני מקווה שאתה מנצח, דניאל. שקט, אבל אופר, אני צריך להתרכז. בעזרת... רגע, כמה אני נראה את זה? טוב, יש לי תוצאה, יש לי תוצאה. וואו. תחשב לי, אלון. אני אגיד לך כמה זה. כמה, אמרלד זה 7. אוקיי. טוב, קח שלט ותשים את הזה ותרשום. אני קראפט שפריץ. ואז רב, אנטר את התוצאה. תוצאה. רגע, תנו לי לפתוח את הפראפס, רגע. הפראפס שלי. אתה רוצה לראות את זה? אוקיי. אני יכול לכתוב את הניקוד שלי? אנטר ואת הניקוד, כן. ואז אנחנו מסתובבים ביחד. טוב, רגע. מה, מה אתה מגזים? אוקיי, שלוש. שלוש. ארבע. ארבע. ו. ו. רגע, זה טיפה כואב, זה טיפה כואב. זה נראה מעליב. טיפה כואב, רגע, רגע. נו, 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 נו. זה, קבלו את זה, קבלו את זה. זה דה קראפט, זה דה קראפט. שימו לב. סורי, דה קראפט, תסתכל על זה. תסתכל טוב על היש. או! לא! רגע, ועכשיו, עכשיו צריך. דניאל, עקב הניצחון, עקב הניצחון, תורם לך זרע. או! מאיפה גולדן אפל? זה היה אז בהתחלה, צ'סט.
וואו. כן, הוא, במיינדשאפט. אז דניאל, היה לך מזל שאתה זה. לא הפסעת. וואי, איך הייתי לחוץ, ראיתי 199, אמרתי וואי, וואי, תלת ספרתים. אם היית מפסיד, הייתי רוצח אותך. אבל המשכנו, ואופרי יציג אותנו בשלב הבא, סורי דה קראפטס, לא נורא, יהיה בסדר. לא נורא, תתאבד. אחת אפס. אם אני אנצח, אם אני אנצח, כבר מבטיח לך, תתקבל. יאללה, אלון, אני רוצה. דניאל, דניאל, אתה לא תנצח, כי המתמודד הבא שלך זה אני. ממש חי בסרט. אתה דפוק, סתכל, כי מה הבעיה לנצח את מורג? מורג גם ככה לא מתחבר אף פעם. ממש, הוא יקרא אותך. טוב, נקרא בפרק הבא, סורי דה קראפטס. אז כן, חברים, אז הפרק הבא זה יש מה שיהיה. לנו... השטג אופיר ורוד.